בסדר? כולם מחייכים? כולם יגידו תודה לך, הקדוש ברוך הוא, על התורה הקדושה, על הצדיקים, על השבתות והחגים, על המצוות, תודה הקדוש ברוך הוא על הבית כנסת היפה, על החשמל, תודה רבה על מיקרופון, על רמקולים, תודה רבה. טוב, פרשת ויצלח. אז כתוב בפרשה, וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך ואמר מות איש עמו. אז הזוהר הקדוש שואל, כיבד אמרנו באנו אל אחיך, לא ידענו די הוא עשיו? ברגע שהוא אמר באנו אל אחיך, לא יודעים שזה עשיו? אחי אחין, הרנין, אבו ליעקב, האם ליעקב האלו עוד אחים? ואלה אומר הזוהר, באנו אל אחיך. למה חשבנו שאולי אחיך, שהוא חזר בתשובה. באנו אל אחיך, בתחילה באנו אל אחיך. ציפינו לראות שהוא אח שלך, שהוא חזר בתשובה. לאו אחי, לא חזר בתשובה. אלא עשיו הרשע, כמו שהיה בתחילה. וגם הולך לקראתך. אבל לא הולך לקראתך לבד, אלא בארבע מאות איש עמו. כל כך למה? למה? אז הוא אומר זאת כאן, למה? אלא הוא ממש הכל של להפחיד אותו. למה? מי עשה לו ששם שער הסבי הצלח הידודו? הקדוש ברוך הוא. אומר עצמו הקדוש, בגין דיקות שביך הוא התראה, תדיר בצורתו דתגיה. בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה תמיד בתפילתן של הצדיקים, למה הפחיד אותו? שיתפלל. הוא מתעטר בתפילתן. כמו שלמדנו, שאותו המלאך הממונה על תפילתם של ישראל, נקרא, יש לו שם סנדל, כן? אז הוא לוקח את כל התפילות של עם ישראל, ועושה מהם עטרה, כמו כתר, בראש חיי העולמים. בכל שכן תפילתם של הצדיקים, אומרת כל התפילה של כל עם ישראל, הקשבור עושה ממנה עטרה, עטרה לקשבור חו. כל שכן תפילה של הצדיקים, שהקשבור כל כך מתווה לתפילה שלהם, נעשה את התארת, יתעטר בהם. כן? עכשיו, הזוהר שואל שאלה. הכתוב בשלח יעקב מהלכים, נכון? נכון, כך כתוב. ראשי הקדוש כותב במקום. מלאכים ממש. אתה שבו מלאכים סתם מסליחים. אלא המהלכים ממש. אז הזוהר עכשיו שואל, ואם תאמר, הרי מחרות מלאכים היו באים עם יעקב אבינו. מה יש לו לפחד מעשיו? יש לו מלאכים. מה עשיו יכול להצליח מהמלאכים? ומה זו כאן? הקדוש, אלא הצדיקים אינם סומכים על זכותם, לכן
אלא על מה הם סומכים? רק על התפילה, אלא על סוטון ואותון. על מה הם סומכים? על התפילה שלהם. רק על התפילה והבקשה שלהם. אז מה ראינו פה? ראינו פה בזוהר הקדוש גם שכשבו גרם שיעקב יפחד. למה? כי הוא מטבל תפילתו. ראינו פה שהתפילה של כל עם ישראל, כל תפילה ותפילה, כשברוך הוא, המלאכים עושים את זה, עטרה לכשברוך הוא. תפילת התפילה של הצדיקים. ועוד ראינו, מה ראינו פה? יעקב יכל להגיד, מה יש לי לפחד? יש לי מלאכים איתי, יש לי זכויות? לא. ואז הוא לא התפלל? לא, לא. הוא אומר, אז הקדוש הוא ממש מקדיש כזה. הצדיקים אינם סומכים על זכותם, אלא על תפילתם. זה הזוהר הקדוש. אז באמת בהמשך, בזוהר הזה של פרשת וישלח, בהמשך של זוהר המפורסם, זוהר המפורסם, זה לחזק מאוד בעניין של התפילה. הזוהר אומר, רבי יוסי פתח ואמר, תפילה לעני כי יעטוף, לפני השם ישפוך שיחו. אז הוא אומר הזוהר, היקרא וכמוה, למדנו את הפסוק הזה עם הפירוש שלו. כן? דוד מלכה, דוד המלך, הוא אמר את הפסוק הזה, כן? למה? כי דוד המלך, הוא הסתכל, מתבונן, וראה שאם יש עני, אם יש איזה עני, שהוא בצער, מדוחק, אז השם ברוך עוזר לו, מסייע אותו. התבונן ולקח ראייה לעני מעצמו. כשהיה דוד המלך בעצמו, הולך ובורח מפני חמיו שאול, כן, שרצה להרוג אותו, ואז היה דוד המלך עני. ממש, תודה רבה, יש לך כוח, תודה רבה לך, יש לך כוח. אז אומר הזוהר הקדוש, שדוד המלך בעצמו, הסתכל על עצמו, בזמן שהוא היה בורח מפני שאול חמיו, ואז באותו זמן הוא היה ממש עני, דוד המלך. היה עני ומדולדל. ואז הוא אמר את התפילה הזאת, תפילה לעני. תפילה לעני כי טוב, לפני השם יסמוך שיחו. אומר הזוהר הקדוש שהתפילה לעני היא ממש מתקבלת לפני הקדוש ברוך הוא, לפני כל התפילות שבעולם, לפני תפילה למשה, לפני תפילה לדוד, אם דוד המלך מתפלל, משה בן מתפלל, ואני מתפלל, אומר זה הקדוש, התפילה של אני מתקבלת ראשונה. ככה עוזר. ככה הוא כותב, שהיא מקדמת לעלות ולקבל לפני התפילות, כל התפילות שבעולם. למה? כי הקדוש ברוך הוא שוכן את דקה ושפל רוח. כשאדם הוא עני, מרגיש עצמו שהוא עני ושפל, אז זה הקדוש ברוך הוא שוכן איתו. שוכן איתו. אז הזוהר אומר, כתיב אחת תפילה לעני. כתיב אדם תפילה למשה, איש האלוהים. אז זוהר סואל, מה בעיניי להם? מה ההבדל? חולה, זה תפילה למשה, של אלוקים. אלא זוהר הקודש לא אומר שהתפילה לעני קודמת אפילו לפני תפילה של משה. ואז זוהר מביא, תה הזה, צלותה דכל בני נשא, צלותה. התפילה של כל בני העולם היא תפילה. כל תפילה אתה מתבלל, היא תפילה. וצלותה דמסכנה, אבל
התפילה של אני, היא צלוטה דקיימה כמה קודשו ברכו. אבל התפילה של אני היא התפילה החשובה, ועומדת לפני הקדוש ברוך הוא. בתבר תרעין ופתחין ועלת ותקבלה. שוברת שערים, התפילה לעני, אומרת תבר תרעין, שוברת שערים. בפתחים היא שוברת שערים, פתחים, נכנסת, התקבל לפני הקדוש ברוך הוא. ודאוד הכתיב, היה כי יצעק אליי. מה כתוב יצעק אליי? שון יחיד, לא כתוב יצעקו אליי. יצעק אליי, אומר זו קדוש, זה שון יחיד. שמעתי כי חנון אני. אני חנון ואני מרחם עליו. כתיב שמוע אשמע צעקתו. הצעקתו עוד פעם לשון יחיד, הוא אומר הסבר. כשאני שומע את הצעקה של אותה אני, היחיד, לפני השם ישבוך סליחו, כמן, אומר הזוהר הקדוש, כמן דמתרעם על דינו ידיקות שברכו. שאני הזה מתרעם על דיניו של הקדוש ברוך הוא, מתרעם. שאומר, מחיל לפלוני, נתת לו הרבה כסף. ואני אין לי אפילו פת הרבה. כך זוהר מסביר. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, שמע, לזה אתה נותן לי, לזה אתה נותן לי, אין לי אפילו כלום, כלום, אין לי. אחר הקדוש ברוך הוא שומע אליו, כי כשרואה עניותו, מתגלגלים רחמיו ומרחם עליו. ככה הרמ"ק מסביר. אפילו שהוא מתרעם, מתרעם. פלג, פלג, אתה מתרעם, דקה על מה? מה אתה מתרעם? לא, אז רק עוד לא, כן, אפילו שהוא מתרעם. קראת הזוהר, זה מחזק מאוד. אמר רבי אלעזר, סרטון דקדסי גאיה, התוותה לכנסת ישראל, שהתפילה של הצדיקים היא שמחה לכל עם ישראל. כן? ואחר כך עוד פעם חוזר לעניין של העני. כן, חוזר עוד פעם, כן, שמסביר שכתוב, קטונתי מכל החסידים, זה יעקב אבינו אמר, קטונתי עם כל החסדים, כן, שהוא, הבטחת לי להיטיב עמי. ועכשיו תראה איזה מציאות אני נמצא, שאני נמצא בפחד כזה, וחילקתי את כל הילדים שלי לשני מחנות, אז הזוהר הקדוש אומר אחר כך, שיעקב אבינו, אז הוא היה בחינה של עני, הוא היה בחינה של עני, ואז הוא התפלל כזה בחינה של עני, לכן התפילה שלו התקבלה לפני כל התפילות, והתקבלה ושם עשה לו ניסים. עשה לו ניסים, ניסים. אז זוהר מסיק פה איזו מסקנה, מכאן, מהפסוק הזה שלמדנו, מה דצלי אצלות, מי שמתפלל לתפילתו, כן, צריך לפרש דבריו כראוי. לא סתם מתפלל, צריך ממש להסביר את עצמו, ולהעריך בתפילה, ולהסביר, עתיליאני נע, ממש לפרש. ככה אומר הזוהר הקדוש. שבוע שעבר גם דיברתי על זה, שאדם צריך תמיד לפרס שעתו ומתפלל, שלא לא יתקמצם במילים, יסביר מה שהוא רוצה. בכל אופן חשבתי היום שנצטרת להכין את עצמנו לחנוכה. חנוכה. שיהיה לנו קצת הכנות לחנוכה. זה קצת, קראנו קצת מהסוהר, פרשה. אבל חנוכה, חנוכה. קצת נסביר לעצמנו, נזכיר לעצמנו מה היה בחנוכה. מה היה בזמן, אותו הזמן.
בזמן נתתיהו קולון גדול, השמונה בבנה, מה היה? אז היוונים שלטו בארץ ישראל, והם היו חכמים, אומנם הם כבר שלטו, אבל הם עכשיו בלי מלחמה ובלי אימונים, מה עשו? באו ליהודים, בוא תשמע, בוא תהיה יווני, תקבל מכונית, תקבל וילה, תקבל ככה, תקבל משרה טובה, נקדם אותך. פשוט לא, בלי מלחמה, בלי מלחמה. והצליחו. אנחנו היום נבין, לזה שביחד, מה השורש הדבר שבגללו אדם יכול, איך שיהודי הוא ממש מתפתה לעולם הזה, שאדם רצה על העולם הזה, ואדם עד כדי שהוא הולך להיות גוי, שם ישמור. איך? מה עשר? יש דבר שאנחנו צריכים ללמוד אותו היום, שהוא על מעשה, כמו שאומרים, המגן של הבן אדם, מנגד כל ההתייבניות, כל ממש המגן של הבן אדם, נגד כל הדברים הרעים, ממש, מהו הדבר? אז באמת, כמו שאמרנו, באמת היה ככה הצלחה גדולה, והיהודים הלכו והתייבנו, וזו הסכנה הכי גדולה שיש לעם ישראל, שאף שלום לא ישאר יהדות. אף שלום חסל שונא ישראל את היהודים בלי מלחמה, כמו שבדור שלנו, בלי מלחמה. לא ישאר יהדות, אף שלום. המשיכו עוד אחד ועוד אחד, זהו. לכן הייתה הצרה ליעקב גדולה מאוד. ואז נתתיהו הכהן גדול עם כל הבנים שלו הקדושים, וראו שבאמת זה מלחמה שקטה, הבינו, אם אנחנו נשב ככה בשקט, השם ישמור לפה, זה יכול להגיע, שכל היהודים, אף שלום, לא, כולם יהיו גויים, נגמר, נגמר. לכן ממש, העירו את נפשם לקידוש השם. מיל השם אליי, יהודה מכבי, עמדו נגד כל השכל, נגד כל הסיכויים. אין, נגד כל השכל. הם היו צבא, היה להם פילים זה כמו נגיד טנקים הכי חזקים. מה יש להם? מה יש ליהודים? אולי יש להם מקלות, כמה מקלות. אם יסיגו איזה הרב, גם ינס, אם יסיגו איזה הרב. מה יש להם? אלה היו צבא ממש מאומן, צבא גדול. מה? אבל אין, לא חשבו. שראו שפה זה עניין של מה? שהשלום זה עניין שפשוט אין זה. זה ממש, נראו את הסכנה שהולכים כבר אף שלום, חסל שונא ישראל יותר מכל המלחמות שהיה, כל המלחמות שהיה. אחרי ממש עירו נפשם, וממש יצאו למלחמה, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, עשת רבים ביד מעטים, ממש, זה לא, טוב, אל תחשבו רבים ביד מעטים, טוב, זה אלה מאלף, לאלה מאה. זה לא הפרוצו, זה פשוט היה פרוצו ממש, ממש מספרים שאי אפשר להבין. ממש מעטים מאוד היה, נגיד שפה כזה של שלם. גיבורים ואת האנשים כפשוטו. באמת היה פה התערבות אלוקית, צריכים את ההתערבות הדלתתה. אם לא היה, היו קמים למלחמה. אחרי שהם קמו למלחמה, וממש רצו, הבינו שפה זה מלחמה, זה לא מלחמה סתם, זה מלחמה ממש על היהדות, על החיים שלנו. ויצאו למלחמה, אז השם באמת עזר להם, כמו שאנחנו אומרים, מסרת,
מצאת, השם ברוך עשה את הכל. השם דחו מנצא את הרבות, כל מחמיות. מסעת גיבורים ויד חלשים, מסעת. נגד הטבע, נגד השכל, נגד כל הסיכויים. ורבים ממש בגיבורים ויד חלשים וכו'. ואז היה נס גדול מאוד, באמת ניסו את המלחמה, וזהו, השתבח שמו לארץ. ואז, נו, כמובן הרשעים, הרשעים, הרשעים. נכנסו לבית המקדש וטימו כל סם שמני וטימו את הכל, הכל טימו. הכל טימו. אז כמובן באו וטיהרו את הכל. וצריכים גם להדליק את המנורה. ואז הנס המפורסם, הנס של פך השמן הקטן, שמצאו שהוא היה חתום וחותמו של כהן גדול, וזהו, איזה יכול להספיק כל יום אחד. הספיק לשמונה ימים, יש כמה שיטות בזה. אבל לא נכנס עכשיו על השיטות, לא משנה. העיקר היה נס. יש כמה שיטות יש בזה. איך היה נס? האם שמו כל יום רק שמינית, וזה דלק כל הזמן שצריך לדלוק? או ששמו ונשאר, היה ברכה, לשמונה ימים. כי למה צריכים שמונה ימים? עד שיספיקו לכתוב את הזיתים. וכיסור עושים מהם שמן, זין, זה לוקח כמעט עבודה של שמונה ימים. אז לכן היו צריכים נס, עד שהוציאו עכשיו שמן זית זך וטהור, הנחלה שצריכים שמונה ימים, שידלק בפח הקטן הזה. וככה היה, השתבש מולד. ככה היה, השתבש מולד. טוב, ואז, טוב. הכל מובן, עד פה סיפרנו סיפור שכולם מכירים אותו, לא משנה. עכשיו, מה קרה? החכמים של אותו הדור, בדיוק שאלו אותי, למה החכמים הוסיפו עוד חג? חג לא כתוב בתורה. גם לא ראינו שכל פעם שהיה איזה נס, עשו גם חג, הרבה נסים היה לעם ישראל. לא עשו חג, למה פה? מה מיוחד פה? מה מיוחד פה? אז כשנבין את זה, נשאל את השאלה שאני שואל אותה כל פעם, מה, איך אנחנו אומרים, כן? ימי חנוכה, כן? להודות להלל, נכון? כבר משהו להודות להלל. אומרים הלל השלם, וכמובן ממש ימי הנורא, ממש ימי ההודנה. טוב, השמן, הנס השמן, אנחנו מבינים. היה פה נס, ועשו לזכר הנס, עשו אותה להדליק את החנוכיה. ומה קשור לעניין של התודה וההודיה? מה קשור זה לעניין של מה שהיה בעניין באותו זמן? מה זה קשור? מה זה קשור? לחכמים שבאותו הדור, הבינו מה הסיבה שיהודי מושך אותו העולם הזה. מה הסיבה שיהודי הולך להיות גוי? הולך להיות גוי. מה הסיבה? כי הוא לא חי עם העבודה של תודה בהודעה. מה שאמרנו תחילת השיעור, תודה לתורה, תודה לכיסא, תודה לשולחן, תודה איזה... כל מצווה, בפרט על מצוות. כל מצווה צריכים להגיד תודות, ותודות, והודיות, כל מצווה ומצווה. תודה לך כשבחו, הייתי בשיעור, תודה התפללתי מנחה, תודה זה, ממש. ישמח. כשאדם יש לו את השמחה של המצוות, והוא מודה, מעלה את השם ברך המצוות, הוא אף פעם לא יהיה יווני. משום העולם הזה למשוך אותו בכלל. מי מושך? מי שלא רואה את השחייה. שיש בעבודת השם. מי שלא רואה את האור כשיש בתור המצוות. ואז ממנה, הוא לא רואה, בסדר. קיים את התורה המצוות בכזה השכות, בכזה עצבות, אז אומרים לו, בוא, תקח וולבו, בטח, מה שאתה אומרת, איזו שאלה. או, זה משהו טוב. או, יש משהו. אבל מי שיש לו שמחת המצוות, שום דבר, מה יכולים להציע לו? יש לו שמחת המצוות. הוא רק מודה ומעלה, שבת השם ברך.
זה השורש. לכן הם קבעו באמת מה היה. כבר אז, הרי כשניצחו את הניסיון, כן, המקיבים ניצחו את הניסיון, אז גם אלה היהודים שהיו כבר התייבנו, ראו את השם, ראו את השם. כי זה היה, זה מה, היה משהו אילאי, זה משהו אילאי. הם ראו שאין פה זה, אין זה, הבינו שאין, ראו שזה אין, מה זה? הצעה כזה, צבא גדול, עם כמה מקלות. זה לא, ראו שזה, יש פה משהו אילאי. אז כל אלה שתייבנו חזרו. ואז כולם הבינו שאחרי הניסיון, הבינו כמה צריכים להודות, לשבח את השם, ועשו ימי ההודעה, באותם ימים של חלוקה, באותם 8 ימים האלה, שם היה אור גדול של תודות, והודעיות, ושירות, ושבחות, והללים, ומשהו. ירד אור של תודה והודעה. ירד. אריזל כותב, כל פעם שמגיע חג, אל תחשבו שהחג זה רק זכר לתאריך היסטורי. טוב, היה בהיסטוריה, בתאריך הזה, כן, זכר. לא, לא, אומר הזוהר, אומר אריזל, לא. כל פעם שמגיע חג, חג מאיר האור. האור שהיה בפעם הראשונה מאיר מחדש. אז מה האור שהיה פעם הראשונה? האור של תודה והודיה. הרי שראו את הניסים וראו את נס של פח השמן, וואי, דלק עוד יום, וואי, עמדו ושרו, דלק עוד יום, וכולם, כל העם ממש היה עשו, מעגלים ושירות ותשבחות, ירד אותו אור של אותו דבר עוד היה, חזר שבאותו הדור, הבינו שצריכים להמשיך את האור הזה לכל הדור, עד סוף כל הדורות. לכן קבעו שמועת האמר, כאלה, להודות ולהלל, להודות ולהנהל. המשיכו, רבי נתן קודם בפרטי הלכות, שכל מה שאנחנו מחזיקים מעמד בגלות הזאת, הכל בכוח של חנוכה ופורים. שני החגים האלה שחזר, יצרו אותם. יצרו אותם. שני החגים שחזר, יצרו אותם. לכל האור שלהם אנחנו מעסקים מעמד, לכל הגלות האחר. אבל בואו נחזור לעניין של חנוכה. אז באמת קבעו, האור של חנוכה, מי שרוצה, לא פעם באים אליי הורים שילדים עוזבים את היהדות. ושואלים אותי, אנחנו חרדים, ממש, ממש משתדלים, ממש זהירים, קלה כבחמורה, על מה בא לנו הדבר הזה? על מה בא לנו? אנחנו זהירים, שומעים, אני אומר להם, אין לכם את האור של חנוכה. יש לכם את הכל, את כל התורה חוץ מהאור של חנוכה. מה, כבוד הרב, תסביר לנו? ואתם לא רוקזים. לא שמחים. הילדים רואים חושך, רק עצבים. תתברך, תתברך. הוא רואה שזה, כל היהדות הזאת, זה רק יסורים בשבילו. מוחכה מתי לעזוב את היסורים האלה. מוחכה מתי לברוח את היסורים האלה. מתי יגיע הזדמנות, בוא בורח מכל היסורים האלה. זה רק משהו קטן, רק מכות קיבל, רק צעקות, רק ביזיונות, רשע, ככה, בקיצור, רק הערות, ככה, ככה אתה בלן, בקיצור, רק, בקיצור, אז הוא מחכה. ההזדמנות הכי קרובה אליו, הוא עושה בעברה. בעברה יעקב. אבל בעברה לא בצורה נכונה. אז זהו, אני אומר להם, חסר לכם, הכל יש לכם, את העיקר חסר לכם. מה חסר לכם? את האור של חנוכה. זה חסר לכם. חסר לכם, האור של חנוכה חסר לכם. אתם לא הולכים תודות והודיות. צריכים ממש, האמא צריכה לרקוד, בואי עשינו הנה, בואי ביתי, בואי נרקוד, נודה לשם, עשינו הנה, בירכנו על הנה.
שהייתי חוזר עם הילדים שלי בבית כנסת, ובוא נגיד תודות, פעלנו, מצלים, איזה יופי, תודה, חשבוך הוא, פעלנו ככה, באיזה, ככה מפרט איתם, תודות, בהודעיות, קשרים, עובדים, שמחים. והם רואים שאבא שמח להיות יהודי. אז הם רוצים גם להיות כמו. אבל הם רואים שאבא בעצבים, מי דיכאון, הם לא רוצים להיות כמו. אז זה האור של חנוכה. זה האור שהיה חסר בגלל זה התייבנו, וזה האור שהגיע אחרי המסירות נפש של הצדיקים, שמסרו את נפשם ממש, ועירו את נפשם ממש, עד שקידשו, עד שהתקידשו את השם. אז עכשיו כמובן אנחנו חייבים לדבר מהמה? מהבת ישראל. כל שיעור חייבים לדבר מהבת ישראל, כל שיעור. זה העיקר, הייתי, מצידי הייתי אומר כל השיעורים רק על הבת ישראל. רק אני מפחד את זה, אנשים יברחו לי. עוד פעם הבת ישראל. אז אני מטבל את זה בכל מיני דברים. אבל כל זה בשביל שנגיע לאבת ישראל. כי העיקר, האור שחסר היה בעולם, האור של אבת ישראל. ממש כל יום אני מתפעל מחדש. אדוננו, מורנו, רבנו, רבי שמעון בר יוחאי. שהוא הבטיח, הבטיח שהתורה לא תשתכח מישראל. הבטיח שהתורה לא תשתכח, לא תשתכח מישראל. על מי? על ידו. על ידו. זאת אומרת, הוא הבטיח שעל ידו הוא לא ייתן שהתורה תשתכח מעם ישראל. אז באמת הוא האיר את האור הגדול ביותר. האור שהיה, מסתכל על עצמי, הוא אומר, בוא שנה, מה היה? למדנו, עשינו הכל. האור הכי גדול שבעולם לא ראינו אותו. לא ראינו שיש מצוות עשה, לא ראית לאהוב כל יהודי. לא ראינו את הדבר הזה. לא ראינו את הדבר הזה. האור הכי גדול בעולם. לאהוב כל יהודי. ואהבת לך כמוך. כמוך. כי אדם שיש לו את האור הזה, ממילא יש לו את כל התורה שבכתב ושבעל פה בכיס שלו. יש לו את כל, פרט את כל המצוות שבין אדם לחברו. בפעם אחת הוא קורא את הכל. וגם הוא זוכה לקבל ממש, ממש, איזה ממש, אור כזה עצום. עכשיו שאדם יש לו אהבת ישראל, כמו שלמדנו ונלמד עוד, שאדם צריך להיות, אין, חייב לבוא, חייב לאהוב כל יהודי כמו שאתה אוהב את עצמך, את הבן שלך. אתה חייב, זה המצווה. זה מה שיש מציבה עלינו. עכשיו, אם אני אגיד לך, שמע, כבודו, אני מבקש ממך, אל תדבר לשון על הבן שלך. אתה תצחק עליי. אני אדבר לשון על הבן שלי. אל תשנא את הבן שלך, אני אשנא את הבן שלי. אל תקום ותיטור בבן שלך, אני? תבטל לבן שלך. כל בן אדם לחברו נכנס, ברגע שאדם יש לו את העניין של אהבת ישראל, הוא כבר יש לו את כל המצוות, כל התורה שבה, כל התורה שבן אדם לחברו יש לו אותה בכיס. כל התורה יש לו אותה בכיס. ויש לו מוח נקי, לב נקי, לב טהור. משתבח שמו. הלשון הרע נגמר אצלי לגמרי. לגמרי, אני שלבו, אפילו טיפ, אפילו. מה, כלום, נגמר, התחסל לגמרי אצלי. מאז שאני עושה את החטא של בודות כל יום עם ישראל, אבת ישראל, אין, נגמר, הלשון הרע. אין לו שום שאין, גמור, לא נשאר לנו סטיפה זכר. אמרנו. מישהו יבוא לדבר, אני אגיד לו, אם היה בן שלך, אתה מדבר עליו? תגיד את האמת, אם הוא היה בן שלך, אתה שונא אותו? שכחת שאתה צריך לאהוב אותו כמו בן שלך.
באמת אם היה בן שלך, כן היית מדבר איתי עליו. מה היית אומר? כבוד הרב, תתפלא עליו. היית מדבר איתי. מה רב, תראה מה רב, תראה איפה, מה קרה איתו, איפה הוא נפל. תראה מה רב. זה כן היית מדבר איתי, אבל לא היית מדבר איתי לשום דבר. אין, נגמר, נקי לגמרי, לגמרי, לגמרי. השונה, לקמל, לשמוע, לדבר, לגמרי. כל מי שרוצה להיות נקי לגמרי לשונה, צריך שיהיה לו את הלב. מהו הלב, אהבת ישראל? אהבת ישראל. זה חייב שיהיה לו את הלב. אם אין לו את הלב, אז הוא שם, בלי הלב, בלי הלב. אז עוד פעם, זה יגיד לך, מה, מי שמעב, באמר לי, תראה, יש פה תמונות, אתה אומר, תשמע, עבר, אם זה הבן שלך, תעזוב את התשתיות שלך. אז אם זה, הוא בן שלי, אני אוהב אותו כמו הבן שלי, אני אתפלא עליו. אם הוא היה בן שלך, מה היית, בלבל את המוח? אין, נגמר. הלב, הלב של כל התורה, זה אבת ישראל. מי שאין לו אבת ישראל, אין לו לב. אין לו לב. אין לו את הלב של התורה. אז אני שאלתי את עצמי, שאלתי את עצמי, אני לא מבין, בחילה מכבוד דתן האלוקאי, הלל הזקן, בחילה, אתה אביתי ושאלתי, אני לא מבין אותו, לא מבין את הלל הזקן. מה, הוא בא אומר לו, תלמד אותי את כל התורה שאני עומד על רגל אחד, אמר לו, מה ששמים עליך, אתה עשה לך. תגיד לו, תאהב, צריכים לאהוב כל יהודי. כמוך ממש, תגיד לו, מי יש מצוות עשה דאורייתא, לא כל יהודי, כמוך ממש. כי כשיש אהבה, ממילא אין שנאה, אין קנאה, אין תחרות, אין עין הרע, אין הלשון הרע, כי אין כלום, אין קימה, אין תירא, אין כל הבן אדם חברו, כולו כבר נמצא בתוך שיש אהבת ישראל. כולו הכל, כל כבר קנוי, קנוי מכל, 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 כל. אז מה אומר לו? מה ששנו עליך, אתה שרה בך. באמת, ברוך שחיבתי, ממש, אבל זכיתי לראות, פירוש מכבוד מורנו, החידוש הערים. שהוא כותב, הוא שואל את השאלה, הוא שואל כך, מה ראה הלל לומר אותו גוי, בלשון כזו, שלא יעשה לחברו, מה ששנו על עצמו. הוא לא אמר לו, מה שכתוב בתורה הקדושה, ואהבת לרעך כמוך. אומר החודש הימים, לפי שהמושג העליון אשר שכלו של גוי מסוגל להגיע אליו, הוא רק הצד השלילי. אומר, גוי יכול להגיע להבין הצד השלילי, זה יכול להבין. שיגידו לו, שמע, שנו עליך, שמרביסים לך, אתה מרביס. שנו עליך שגנבו לך, תגנבו לך. כואב לך שמעליבים אותך, אתה עליב. בקיצור, כואב לך, שנו עליך, משהו מרגיש את עצמו, אז אתה עשה לה שני. זה מה שגוי מסוגל להשיג. זהו, זה המקסימום. אולם נשיג גם את הצד החיובי, שאוהב את הזולת ממש כשם שהוא אוהב את עצמו, זה כבר אינו לפי השכלו של נוכרי. הלל שביקש לקרב את הנוכרי לכיסות תחת כנפי היהדות, מוכרח היה לפנות אליו בלשון הזו, הולמת את מידת השגותיו של הנוכרי. הוא לא יכול להגיד לו דבר שהוא בכלל לא יכול לעשות, להגיד לגוי, תאהב אותו כמו שאתה אוהב את עצמך, כמו שאתה אוהב את עצמך, זה הוא לא מסוגל להבין. אחרי כל, מישהו שמע אותי, שאני אומר שהמצווה הכי חשובה בתורה, זה אבת ישראל, הוא אומר לי, מאיפה אתה ממציא את הדבר הזה? שזה הכי חשוב. שאלה טובה, לא? התשובה יותר טובה. אמרתי לו, פסוק בתורה, ואדוננו מורנו רבנו רבי עקיבא, שהוא ראש כל הצדיקים, כל התורה בעל פה, קיבלנו ממנו. מה אמר? זה כלל גדול בתורה, ואהבת לך כמוך. זה כלל גדול בתורה, הוא אמר, אני אמרתי, הוא אמר.
אחר כך ראיתי לו הלל, שבא אמר לו, תלמד את כל התורה. רגל אחד, מה אמר לו? בן אדם לחבר, אפילו שאמר לו בלשון, מה שאמרנו היום, אפילו בלשון שלילית. אפילו. אבל כל לא בעיניך שלא יהיה. זה אמר לו כל התורה כולה, רגל אחד. העיקר זה הלב, הלב של המי... הלב זה הבן אדם לחברו. ברוך השם, איפה שאני הולך, אני רושם אנשים. הייתי אפילו לנהם מהאבילים, כל האבילים, האבילים בעצמם, תרשום אותי חצי שעה, תרשום אותי חצי שעה, אבילים בעצמם. אין, אתה צריך להבין. אם אתה לא תיפה על ישראל כל יום חצי שעה, אתה לא תגיע לאהבת ישראל. לא תגיע. אהבת ישראל זה דבר שצריך עבודה יומיומית. בשביל לקיים שעה מצוות, נכון. אתה לא צריך לפלט עכשיו חצי שעה שבבוקר תניח תפילין, לא צריך. ברור שבבוקר אתה מניח תפילין. אתה לא צריך לפלט חצי שעה כל המצוות. אבל להגיע לאהבת ישראל, לקבל את הלב, אתה חייב לפלט כל יום חצי שעה על עם ישראל, בפרט שיהיה להם אהבת ישראל. בפרט. בפרט. חייב. וכמה שיהיה לנו עוד, יש לי כבר אלפי שמות, יש לי פה בקטיק, שעושה להביא לי, אני אראה לכם אלפים של שמות, אלפים, שקיבלו עצמם בתחת אישה, וכל יום אני מוסיף, הנה יש לי בכיס עוד דפים חדשים, ויש לי שם בבקטיק עוד דפים חדשים. כל יום אני מוסיף עוד אנשים שקבלו עצמם בתחת אישה, פעיל עם ישראל. פעמים כאלה צעירים אומרים, רבע שאני אומר, נו, אתם צעירים, אין לכם מספיק חסויות, תתפעיל עם ישראל. טוב, יש לכם זכות לערב השעה, נו, יש לכם זכות. אז זה זכות. אין זכות יותר גדולה מה שתתפעל עם ישראל. אין, אין. אין זכות יותר גדולה. אין. אני מתפעל על כל אלה שקיבלו, ואני רושם את השמות שלהם, אז אני מתפעל עליהם. כמו שנותן להם את הזכות, להתפעל על כל המחתי שעל עם ישראל, שידעו שזה אין זכות. ממש שזה אין מה שאין את הכוח, את הרצון, את ההשק, את הדיבורים, אני מתפעל עליהם המון. כל יום אני מתפעל עליהם. שיזכו את פעיל חצי שעה למסלם. כן, זה התקווה היחידה שנשאלה. מה יהיה? יהיה אהבה, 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 אז מידת האהבה תשלוט ויהיה גאולה. יהיה אהבה, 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 אהבה. רק אהבה. עוד יהודי יש לו אהבת ישראל, ועוד יהודי פעיל חצי שעה ביום עליו ישראל. יהיה אהבה, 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 עד שיהיה אהבה ויהיה גאולה. אז מי שרוצה להתקבל, לשאול את השם שלו אצלי, חצי שעה, רבע שעה, כדאי לכם. אני אתפעל לכם כל יום, כדאי לכם. וגם, סוף סוף יש עצה. עצה. תן בנו ותן לנו, אהבת ישראל בשלמות, לאהוב כל יהודי, ממש כמו הבן שלי. ותן בנו ותן לנו אהבת ישראל בשלמות לאהוב כל יום כנפשי ומאודי תן בנו ותן לנו אהבת ישראל בשלמות לאהוב כל יהודי בכל נפשי ובכל מאודי תן בנו ותן אהבת ישראל בשלמות לאהוב כל יהודי ממש כמו שאני אוהב את עצמי תודה כשברו שלא התבטל השיעור זכה אותנו שגם שבוע הבא יש שיעור וכל שבוע ושבוע אנו מייחלים לך כשברו זכה אותה כן, קווים, לא יודע, פתאום היום אמרו שאין שיעור. וזהו, כבר חשבתי שאין שיעור. אחר כך, לא יודע מה היה, אז היה נס, כן שיעור. ועכשיו יש עדיין ניעות. אני רואה שאליהו שם במלחמה. בוא נעשה תפילות, מה שונה? זכה אותנו שיש שיעור. כל שבוע, בוא. תעזב שהיה בת כנסת מלא, ויחזור את האנשים מלאה. מה שם, תעזור לנו כשבור שיהיה אהבת ישראל בשלמות. תן בנו, תן לנו, אהבת ישראל בשלמות.